שיר השירים אשר לשלמה ישכני מנשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין לריח שמניך טובים שמן תורק שמך על כן על עמות אהבוך מושכני אחריך נרוצה הביאני המלך חדריו נגילה ונשמחה בך נזכירה דודך מיין מישרים אהבוך שחורה אני ונבא בנות ירושלים כאהולי כדר קריות שלמה אל תראוני שאני שחרחורת שש זפתני השמש ונאי אמי ניחרובי שמוני נותרה את הכרמים כרמי שלי לא נטרתי הגידה לי שאהבה נפשי איך תראה איך תרביץ בצהריים שלמה אהיה כאותיה על עדרי חבריך אם לא תדעי לך היפה בנשים צילך בעקבי הצון וראי את גדיותייך על משכנות הרועים לסוסתי ברכבי פרו דימיתיך רעייתי נבו לחייך בתורים צברך בחרוזים תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף עד שהמלך בנסיבו נרדי נתן ערכו צרור המור דודי לי בן שדי ילין אשכול הכופר דודי לי בחרמי אין גדי הנך יפה רעייתי הנך יפה עינייך יונים הנך יפה דודי אף נעים אף ארסנו רעננה קורות בתנו ארזים רהיתנו ברותים אני חבצלת השרון שושנת העמקים כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות כתפוח בעצי היער כן דודי בין הבנים בצילו חימרתי וישבתי ופיריו מתוק לחיקי הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה שמחוני באשישות רפדוני בתפוחים כי חולת אהבה אני שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באילות השדה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ כל דודי הנה זה בא מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות דומה דודי לצבי או לעופר האיילים הנה זה עומד אחר כותלנו משגיח מן החלונות
מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך, רעייתי יפתי, ולכי לך. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף, הלך לו. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדר נתנו ריח. קומי לך, רעייתי יפתי, ולכי לך. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. החזו לנו שואלים, שואלים קטנים, מחבלים קרמים, וחרמנו סמדר. דודי לי ואני לו, הרואה בשושנים. עד שיפוח היום ונסו הצללים, סוב במלך הדודי לצבי, או לאופר האיילים על הרי וטר. על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. הקומנה ואסובבה בעיר, בשווקים וברחובות, אבקשה את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, את שאהבה נפשי ראיתם. כי מעט שעברתי מהם, עד שמצאתי את שאהבה נפשי. אחזתי ולא ארפנו, עד שהאביתי אל בית אמי, ואל חדר הורתי. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מזאת עולה מן המדבר כתימרות אשן, מוקטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחב. הנה מיטתו שלי שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה. איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות. הביריון עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן. תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו.
הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, מבעל לצמתך שערך כעדר העיזים, שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהן. כחוט השני שפתותייך ומתברך נווה, כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, כמגדל דוד צברך בנוי לתלפיות, אלף המגן תלוי עליו כל שלטי הגיבורים. שני שדייך כשני עופרים תאומי צביה, הרואים בשושנים. עד שיפוח היום ונסו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה. כולך יפה רעייתי ומום אין בך, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש אמנה, מראש סניר וחרמון, ממעונות עריות, מהררי נמרים. ליבה ותיני אחותי חלה, ליבה ותיני באחת מעינייך, באחת ענק מצברונייך. מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בסמים. נופת תיטוף נסיפתותייך קלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח סלמותייך כריח לבנון. גן נעול אחותי חלה, גל נעול מעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים עם פרי מגדים, כפרים עם נרדים, נדר וחרקום, קנה וקינמון עם כל עצי לבונה, מור ואהולות עם כל ראשי וסמים, מעיין גנים באר מים חיים ונוזלים מן לבנון. עורי צפון ובו איתמן, הפיכי גני יזלו וסמיו, יבוא דודי לגנו ויוכל פרי מגדיו. באתי לגני אחותי חלה, הריתי מורי עם בסמי, אכלתי ערי עם דבשי, שתיתי ינים חלבי, איכלו רעים, שתו ושחררו דודים. אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלט על קבוצותיי רסיסי לילה, פשטתי את כותונתי איכה אל בשינה, רחצתי את רגליי איכה את הנפם. דודי שלח ידו מן החור ומאי המו עליו, קמתי אני לפתוח לדודי וידי נטפו מור, ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי ודודי חמק עבר, נפשי יצאה ודברו, ביקשתי הוא ולא מצאתי הוא, קראתיו ולא ענני.
מצאוני השומרים, הסובבים בעיר, היכו נפצעוני. נשאו את רדידיי מעליי, שומרי החומות. השבעתי אתכם, בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו, שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד, היפה בנשים, מה דודך מדוד, שככה השבעתנו. דודי צח ואדום, דגול מרבבה, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים, שחורות כעורר. עיניו כיונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב, יושבות על מילת. לחייו כערוגת הבוסם, מגדלות מרקחים. שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר, ידיו גלילי זהב ממולאים בתרשיש, מעב עשת שן מעולפת ספירים. שוקב עמודי שש מיוסדים על אדני פז, מראהו כלבנון בחור כארזים. חיקו ממתקים וכולו מחמדים, זה דודי וזה ראי, בנות ירושלים. אנה הלך דודך, היפה בנשים, אנה פנה דודך, ונבקשנו עימך. דודי ירד לגנו, לערוגות הבוסם, לראות בגנים וללקות שושנים. אני לדודי ודודי לי, הרועה בשושנים. יפה את רעייתי כתרצה, נווה כירושלים, איומה כנתגלות. הסה בי עינייך מנגדי, שהן הרהיבוני. שערך כעדר העיזים, שגלשו מן הגלעד. שינייך כעדר הרחלים, שעלו מן הרחצה. שכולם מתאימות, ושכולה אין בהן. כפל החרימון רקתך, ניבא לצמתך. 60 הם המלכות, ו80 פילגשים, ועלמות אין מספר. אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמא, ברה היא ליולדתה. ראו הבנות ויאשרוה, מלאכות ופילגשים ויהללוה. מי זאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברה כחמה, איומה כנתגלות. אל גינת אגוז ירדתי, לראות ביבי הנחל, לראות הפרחה הגפן, הנצו הרימונים. לא ידעתי, נפשי שמתני, מרכבות עמי נדיב. שובי שובי השולמית, שובי שובי ומחזה בה, מה תחזו בשולמית, כמחולת המחניים. מה יפוף המייך, בנעלים בד נדיב, חמוקי ירחייך, כמו חולאים, מעשה ידי אומן. שוררך הגן השר, על יחסר המזג, ביתנך ערמת חיטים, סוגה בשושנים. שני שדייך, כשני אופרים, תאומי צביה,
צברך כמגדל השן, עינייך בריחות בחשבון. על שער בת רבים, הפך כמגדל הלבנון, צופה פני דמשק. ראשך עלייך כקרמל, ודלת ראשך כארגמן, מלך אסור ברחתים. מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים. זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשקולות. אמרתי אלה ותמר, אוחזה בסנסיניו, ויונה שדייך כשקלות הגפן, וריח הפך כתפוחים, וחיכך כי עין הטוב, הולך לדודי למשרים, דובר שפתי ישנים. אני לדודי ועליי תשוקתו, לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים, נשקים על הקרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים, שם אתן את דודה אלך. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים, דודים צפנתי לך. מי יתנך כאח לי, יונק שדי אימי, אין צחה וחוץ אשעתך, גם לא יבוזו, יבוזו לי. אין אגך אביאך, אל בית אימי תלמדני, אשכך מיין הרקח, מעשי סרימוני. שמאלו תחת ראשי, וימינו תחרקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תאירו ומה תעוררו, את האהבה עד שתחפץ. מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אימך, שמה חיבלה ילדתך. סימני חותם על ליבך, קח אותם על זרועך, כי עזך המוות אהבה, קשה כשאול קנאה, רשפיה רשפי אש שלהבת יא. מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אחות לנו קטנה, ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי ועיניו כמוצאת שלום. כרם היה לי שלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנוטרים איש, יביא בפיריו אלף כסף. כרמי שלי לפניי, האלף לך שלמה, ומתיים לנוטרים את פיריו.
היושבת בגנים. חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ברך דודי, ומלכה לצבי לצבי או לאופר הילים על הרי ושמים.